מסביב הכל נעשה יותר ויותר זול. מה שהיה יקר באביב הוא זל בקיץ, ומה שאתמול התייקר ירד במחיר מחר לרגל סוף העונה. בכל מקום מבצעי הוזלה, הכל הולך במחיר חיסול, על כל דבר עושים לנו הנחות אין ספור. הנחה על ראות, הנחה על ביגוד, הנחה על אהבה, הנחה על תקווה, הנחה על טיפשות, הנחה על כבוד, הנחה על לא אעשה את זה עוד, הנחה על ממתקים, הנחה על חמוצים, הנחה על פיקפוקים ועל רוב התירוצים, הנחה על זה שהחיים ניתנים פעם אחת. כך שני גלגולי חיים במחיר של אחד, השני הזול משניהם, ובנוסף תקבל מתנה 24 גלילי נייר טואלט. הכל הולך ומוזל, החיים הולכים ומוזלים, בחייהם נופלים עלינו כמעט בחינם. שלם עבור גלגול אחד, השני ללא כסף, גם הראשון באשראי, עד 120 תשלומים בריבית נוחה. או שבכלל אל תשלם, קח רק את הגלגול השני, אלא שאז, סליחה, יהיה כמו שיהיה, ואת המתנה תקנה לך לבד. זהו הראשון שלי, עבורו שילמתי, ממש שילמתי די, יותר כבר לא כדאי. הוא לא מוצלח, אזרוק אותו לפח, תנו לי מהר את הטוב, האחר. הטרי, הנקי, המסודר, גלגול החיים השני, שלא עולה דבר, ו-24 גלילי נייר טואלט.